שלום חברים, מי שלא מכיר, שמי אלונה, אני מתעסקת בפרסום בשפה הרוסית ופרסום ביאנדקס. היום רציתי להראות לכם דבר יחסית מאוד פשוט, אבל אולי אתם לא מכירים את האופציה. אם אנחנו... בעצם אני רוצה להסביר לכם איך אנחנו יכולים לראות את התוצאות שלנו ברוסיה בלי VPN. אז יש לנו פה כזה כמו כפתורים, כאלה מכוונים, וכרגע מי שמבין רוסית, אני חושבת שיש אופציה גם באנגלית לכוון את הבראוזר. בכל אופן פה כתוב מוסקבה, אבל פה אפשר לכתוב גם ישראל או איקיטוס, איניריה, זאת אומרת כל אזור שאנחנו רוצים בעולם, ואז אנחנו רואים את התוצאות בהתאם. אז אם אנחנו יודעים שענקי הפרסום בתחום תיירות רפואית ביאנדקס, לא רק, אבל יש גם את ויקס, אבל תיירות רפואית מתחרה גם בשטחים בארץ. אז אם אנחנו כותבים טריטמן אין ישראל ובאזור מוסקבה, זה יראה ככה. אנחנו נראה פה את כל המודעות, אתם רואים, זה נקרא רקלמה, זה עץ, המון, 1, 2, 3, 4, אוקיי. ואם אנחנו מחליפים עכשיו את זה לירושלים או תל אביב, אז אנחנו בטח נראה עכשיו, אנחנו לא רואים בעצם פרסומים בכלל, יש אחד בביד מאוד, טריפ אדוויזר לא קשור בכלל. זהו, עכשיו by default המנוע חיפוש של ינדקס יודע לנחש היכן אתם נמצאים, כמובן לפי IP, אבל יש פה אופציה שלא קיימת בגוגל, למשל אפשרות לחפש ולראות את החיפוש כפי שזה נראה באזור מסוים, ואני חייבת לציין שזה די מדויק, אף פעם ביאנדקס לא נזקקתי ל-VPN. אז זהו, זה, אולי זה...